ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשת וציוונו על גביית מזוזה. אמן. סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב סימן טוב סימן טוב ומזל טוב סימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב סימן טוב. כולנו נרגשים הערב, אפשר לחוש את זה באוויר, אין מה לעשות, וגם אני נרגש. שלשום ביום ראשון בשעת לילה די מאוחרת הלכתי לאתר שעד לפני כמה ימים ניצב שם הקרוון שלנו במשך שנים רבות. המנופים הניפו, הצוותים הטכניים פירקו, נסרו, ושיירה של מסעיות עם אורות מהבהבים העמיסו את הקרוון שפורק לגורמים. ואנחנו קיבלנו עוד 100,000 שקל, נכון. אף אחד לא היה שם, אבל די בחושך ראיתי את מיכה עומד מהורהר, מתבונן, וככה בהומור שאלתי אותו, מיכה, השארת משהו בקרוון? אז הוא חשב לרגע ואמר לי, כן, הרבה זיכרונות טובים. ממש זה היום מסע של נגילה ונשמחה בו, זה בהחלט מרגש לבוא ולהיות פה בעולם המואר עם כל האנשים הנפלאים, ואני באמת לא אמנה את השמות כדי לא לשכוח אף אחד, אבל פשוט אם היו אנשים שהתלבטו, חשבו האם קהילת נווה שמואל היא קהילה, אז בהחלט יש פה הרבה אנשים, ואנחנו, מה שנקרא, נמחא להם אפילו כפיים, כי מגיע להם על כל הפעילות ועל כל העבודה פה. יש פה אנשים שמשקיעים פה ימים ולילות, ואם אין אנשים בכל קהילה שחולמים, מעיזים ועפים קדימה, אז לא מצליחים להגיע לכאלה תוצאות. אני חושב שמה שאנחנו רואים פה זה דבר מרשים מאוד, ולא קל, לא קל קהילה, לא קל גיוס הכספים, לא קל לאנשים שעמלים, אבל הנה, כשמאמינים במשהו ועושים אותו, אז בהחלט יש תוצאות. רציתי לשבח את חברי הקהילה. זאת קהילה שהיא לא משופעת בנודניקים, נאמר ככה. וכולנו יודעים שבית הכנסת שלנו הוא בית כנסת מיוחד. והתכנס בו מגוון יוצא דופן של טיפוסים יוצא דופן. מיוחדים, דעתנים, עם תפיסות עולם מעניינות, לא נגררים אלא מובילים, כל אחד לפעמים בכיוונים אחרים. ויש כאלה שנוהגים ואף נהנים להקניט אותנו כקהילה על אורחותינו. איכשהו, למרות כל החולשות האלה, ולמרות שיש לא מעט מתנדבים להצביע עליהן, התחושה שלי היא שזה המחיר שמשלם הילד המוצלח בכיתה שמתנהג קצת אחר מאחרים. ואני חושב שאנחנו צריכים לבחון את מבחן התוצאה, את מבחן האחדות, את מבחן המטרה המשותפת, שהיא בסופו של דבר מטרה של קדושה. 100 משפחות, יותר ברוך השם, הצליחו להסכים על השקעה כספית, אישית, משמעותית, בסכומים גדולים של כל אחד, בבנייה של בית כנסת, מקום של קדושה, לא של מועדון. אני מבקש למסור מספר תודות. אני מבקש להודות לרב הראשי הראשון לציון, הרב בקשי דורון, על העזרה, על הסיוע ועל הבעת האמון בנו. אנחנו מבקשים להודות למשפחת התורמים פיצ'וטו ומאחלים להם אריכות ימים, בבריאות טובה ורק בשורות טובות. ואנחנו מבקשים להודות לנציגם בארץ שביקש למסור בשמי באמצעותי את ברכתו לכל החברים. ואני אומר לך שאתה נושא בתואר של נציג הקרן זכור לאברהם בארץ, אבל אתה גם ידיד אמת שלנו. אני